אנחנו במפעל, נפתח כאן הערב מטר על מטר, פסטיבל ירושלים לשירה, שמתרחש השנה בפעם ה-11, פסטיבל בין שלושה ימים שחוגג את הדברים הטובים שקרו בשירה העברית. אנחנו מסיימים עכשיו אירוע שנקרא ספר שירה הלבן, בשוררים מספרים על הספרים הראשונים שלהם וקוראים מהספרים האחרונים. היום ומחר אירועים של ספרים חדשים, של מוזיקה, שיחות של אומנים ושל משוררים. מה אם אלוהים היה מבקש מאברהם אבינו לאנוס את בנו יצחק כדי להביע את אמונתו המוחלטת באל הגיבור והנורא? השירה מצד אחד מאוד מאוד פורחת משום שהיא הפכה לתעשיית אינדי, זאת אומרת כמעט הכל היום קורה לא דרך שומרי הסף המסורתיים, אם זה הוצאות הספרים, אם זה הפרסומים בכתבי עת שהחליפו אותם הרשתות החברתיות. מצד שני אנחנו רואים גם הרבה פחות אחריות של הממסד כלפי הסצנה הזאת שבעצם עובדת לבד, בלי כסף, בלי תנאים, בלי תשתיות. אני מקווה שתהיה הבנה שגם משוררים זקוקים לחומר.